מתווה הגז שהממשלה הולכת להעביר זה השוד המאורגן הגדול ביותר שמדינת ישראל ראתה. בראשו של דבר שאוצר הטבע הגדול ביותר שנמצא בישראל שיכול לממן את כל החוסרים בבריאות, בחינוך, בדיור, בדאגה לקשישים, בבעיות זיהום אוויר, כל הכסף הזה יתגלגל לכיסן של שתי חברות, ואם המתווה יעבור אולי של שלוש, על חשבון אוכלוסיית מדינת ישראל. זה החשבון. זה לא עניין למדורי כלכלה, זה עניין לכיס של כל אחד מאיתנו. זה המשך השוד של מדיניות ההפרטה שמחסלת את מדינת הרווחה הישראלית לטובת כמה טייקונים. זה החשבון. שלטון בישראל שיסתכל על מה קורה כאן. חלק מהממשלה בעד המתווה, חלק מהממשלה נגד המתווה, אבל אלה שהם נגד המתווה הם בעד קובי מימון, ואלה שבעד המתווה הם בעד יצחק תשובה. זאת אומרת, ממשלת ישראל היא היום נחלקת בין חסידי תשובה לחסידי מימון. ומה מספרים לנו? מספרים לנו אלה שנמנעים ולא מתאים להם, הם אומרים שהם בניגוד עניינים. אני מנוע מבחינה חוקית משתתפת, הייתי משתתפת. ניגוד העניינים היחידי שאני רואה כאן הוא בין הממשלה לציבור הישראלי. הממשלה לציבור, ואת ניגוד העניינים הזה נפסיק רק אם הגז מועבר לשליטת הציבור הישראלי. אנחנו צריכים גם להגיד מה האלטרנטיבה, והאלטרנטיבה היא משאבי טבע לרווחת הכל. לא הון שלטון, משאבי טבע לרווחת הכל. העם דורש מדינת רווחה.
צועקים הון שלטון. עכשיו אנחנו בשלב שאנחנו מתחילים להכתיב את הפתרון. אני מניח שרבים מכם ראו את הסדרה של דורון צברי ואמיר בן דוד מגש הכסף. אז עכשיו אני יכול להגיד לכם שהפרק הרביעי של הסדרה הולך לעסוק בשוד הגז. מה שעולה מתוך הסיפור הזה זה משהו שמעמיד בצל את כל הנבזויות שראינו כאן עד כאן. ולכן אני חושב שהטעם של הפגנה כזאת, כמו ההפגנות שנערכות בתל אביב, באר שבע, בירושלים, הוא רק אם אנחנו נבוא ונגיד את זה בצורה חדה וברורה. הפתרון למתווה הגז איננו לחלק רישיונות לעוד טייקונים בהנחה שזה ייצור תחרות. הפתרון לבעיית הגז הוא בהלעמתו בנוסח הנורווגי. ואם אתם רוצים לדעת איך ייראה היום שאחרי, היום שאחרי ייראה כיום שבו נפסיק להתקוטט אם על חינוך, אם ניתן את הכסף לחינוך או בריאות, אם ניתן את הכסף להשכלה או ניתן את הכסף לסביבה, אנחנו ניתן את הכסף להכל ולכולם.